שלום לכולם, ברוכים הבאים לצלילה שלנו היום. קיבלנו סיכום שיעור די מקיף האמת על שוק הביטוח בישראל. נושא שנוגע בכולנו, אבל הוא יכול להיות די סבוך. לגמרי. אז המשימה שלנו היא כזה לפרק את זה, להבין את המבנה, מי מפקח, ואת המושגים שחייבים להכיר, במיוחד אלה שבחוזה עצמו. יאללה, נתחיל. בהחלט. הסיכום הזה באמת נותן תמונה טובה מהענפים הגדולים, הפנסיוני והכללי בעיקר, ועד הרגולטור והכלים שלו, ואפילו הפרטים הקטנים האלה בפוליסה, כמו מי מקבל את הכסף בסוף. יפה, אז בואו נתחיל מהמבנה. מחלקים את זה לשלושה ענפים, פנסיוני, כללי וימי. נראה לי שהפנסיוני והכללי זה מה שרובנו פוגשים. מה זה הפנסיוני הזה? נכון, הענף הפנסיוני זה עולם שלם. זה קודם כל החיסכון הארוך לפנסיה, כן? קרנות פנסיה, ביטוחי מנהלים, קופות גמל. אוקיי. יש גם את החיסכון הבינוני, כמו קרן השתלמות, שזה מוצר אהוב כי הוא נזיל ופטור ממס אחרי 6 שנים בדרך כלל, וגם פוליסות חיסכון פרטיות שהן נזילות תמיד. אבל זה לא רק חיסכון, ממש חשוב להדגיש, זה גם ההגנות. ביטוחי חיים, מה שנקרא ריסק, ביטוחי בריאות פרטיים, סיעודי, אובדן כושר עבודה, מחלות קשות, תאונות אישיות, כל אלה אמורים לתת רשת ביטחון למצבים קשים. ומה זה הכללי? קוראים לזה גם אלמנטרי, נכון? בדיוק. אלמנטרי כי זה בעיקר רכוש. הדברים המוחשיים, דירה, עסק, ציוד הנדסי כבד אפילו. והכי מוכר כמובן ביטוח רכב, שכאן חשוב להבדיל יש חובה, שזה חובה על פי חוק והוא רק לנזקי גוף. כן. יש מקיף שמכסה גם את הרכב שלך וגם נזק לרכוש של אחרים, ויש אופציה של צד ג' בלבד, שמכסה רק את הנזק שאתה גורם לאחרים. וגם ביטוח נסיעות לחול נכנס פה. אוקיי, זה מסדר קצת את הראש לגבי המוצרים, אבל מי מפקח על כל הבלגן הזה? הסיכום מזכיר את רשות שוק ההון, ביטוח וחיסכון. נכון מאוד. זאת הרשות הממשלתית הרלוונטית. התפקיד הראשי שלה, ככה על הנייר וגם בפועל, זה קודם כל להגן עלינו, המבוטחים והחוסכים. חשוב. מאוד. וגם, כמובן, לוודא שהחברות עצמן יציבות פיננסית, לפקח על ההתנהלות שלהן ושל הסוכנים, וגם לנסות לקדם תחרות וחדשנות בשוק. שר האוצר ממנה את מי שעומד בראשה. ואיך היא עושה את זה? זאת אומרת, איך הפיקוח הזה קורה בתכלס? יש לה כלים. למשל, היא מאשרת אילו תוכניות ביטוח חדשות אפשר לשווק. היא נותנת רישיונות לחברות ולסוכנים. ואולי הכלי הכי חזק שלה זה החוזרים. חוזרים? כן. אלו הנחיות והוראות מאוד מפורטות שהן מחייבות את כל מי שפועל בשוק. ואם חברה לא עומדת בזה, זה לא נגמר בנזיפה. זה יכול להגיע לכנסות כבדים, הגבלות על הפעילות, ואפילו, במקרים קיצוניים, שלילת רישיון. וואו, אוקיי, אז יש אכיפה, אבל כתוב פה גם משהו אחר, שהרשות פיתחה כלים טכנולוגיים כאילו ישירות בשביל הציבור. זה נשמע לי קצת חדשני לתחום הזה. בהחלט. וזה שינוי מבורך של השנים האחרונות. יש כמה כלים דיגיטליים ממש שימושיים. למשל, ערי הכסף. כן, שמעתי על זה. זה מאפשר לאתר כספים ישנים שנשכחו. חשבונות בנק רדומים, קופות גמל ישנות, ביטוחי חיים שאולי ההורים עשו פעם. אנשים מוצאים שם לפעמים סכומים יפים. באמת? כן. ויש את הר הביטוח, שזה מרכז לך במקום אחד את כל פוליסות הביטוח שלך. רכב, דירה, בריאות, הכל. זה עוזר לראות מה יש, ואולי לגלות כפילויות מיותרות. זה מעולה. ויש גם את המסלקה הפנסיונית, שזה מאגר מידע שמרכז את כל הנתונים הפנסיוניים מכל החברות. אוקיי, אז יש איפה למצוא את המידע, אבל מה עם השוואה? איך אני יודע אם מה שיש לי זה טוב? אז גם לזה יש כלים. הרשות מפרסמת מדדי שירות, משווים בין החברות. למשל, כמה מהר הם משלמות תביעות, כמה הלקוחות מרוצים. יש אתרים ייעודיים כמו גמלנט ופנסיונט להשוואת תשואות ודמי ניהול בחסכון הפנסיוני. יש ביטוח נט לפוליסות. יש מחשבונים באתר הרשות להשוואת מחירים של ביטוחים ספציפיים, ויש אפילו יחידה לפניות הציבור אם יש תלונה. המטרה היא שקיפות וכוח לצרכן. הבנתי. כל הכלים האלה באמת חשובים, אבל בסוף הכל קורה דרך החוזה, הפוליסה. בסיכום מוזכרים מבטח, מבוטח ומוטב. בוא נבהיר רגע מי זה מי. בשמחה. המבטח זו חברת הביטוח.
היא לוקחת את הסיכון ומתחייבת לשלם אם קורה משהו, תמורת הפרמיה שמשלמים לה. המבוטח זה מי שהפוליסה מכסה, מי שהיא נערכה עבורו. אוקיי. והמוטב זה מי שמקבל את הכסף, את גמולי הביטוח, כשקורה מקרה הביטוח. ומה קורה אם נגיד לא כתוב שם של מוטב? זה קורה? כן, זה יכול לקרות. ברירת המחדל בחוק היא שאם לא קבעו מוטב ספציפי, אז המבוטח עצמו המוטב. אם קבעו כמה מוטבים, בלי לחלק ביניהם, אז הכסף יתחלק שווה בשווה. ויש עוד נקודה חשובה. אם המוטב שנקבע נפטר לפני שקרה מקרה הביטוח, אז מי שיקבל את הכסף, אלה היורשים של המוטב שנפטר. אלא אם הוא ויתר על הזכות הזו עוד בחייו. ויש דוגמאות מעניינות שנתנו פה בסיכום, מה קורה אם כתבו בפוליסה פשוט בת זוגתי, או ילדיי. כן, זה קריטי להבין. בת זוגתי, בלי שם ספציפי, הכוונה היא למי שהייתה בת זוג ביום שקרה אירוע ביטוחי, לא בהכרח מי שהייתה בת זוג שעשו את הפוליסה. וואו, זה הבדל משמעותי. בהחלט. וילדיי, בלי שמות, זה כולל את כל הילדים שהיו למבוטח ביום האירוע, כולל מאומצים וגם ילדים שנולדו עד 300 יום אחרי האירוע. והנה הנקודה הכי חשובה אולי בכל הסיפור הזה של המוטבים. כן. מה שקבעת כמוטב בפוליסת ביטוח גובר על מה שכתבת בצוואה לגבי הכסף הזה ספציפית. רגע, מה זאת אומרת? אז זאת אומרת שאם בצוואה שלך כתוב שאת כל הכסף יקבל אדם א', אבל בפוליסת ביטוח חיים שלך כתוב שהמוטב הוא אדם ב', אז את הכסף מהביטוח יקבל אדם ב', לא משנה מה כתוב בצוואה. זהו, זה מטורף. זה מידע שחובה להכיר. והאם אפשר לשנות את המוטבים האלה? שמעתי על משהו שנקרא מוטב בלתי חוזר? בדיוק. מוטב רגיל אפשר לשנות אותו מתי שרוצים, לפני שקורה מקרה הביטוח, אבל אם קבעו מישהו כמוטב בלתי חוזר, אי אפשר לשנות את זה או לבטל את הזכות שלו בלי הסכמה שלו בכתב. למה עושים את זה? זה נועד להגן על הזכויות של המוטב הזה. דוגמה קלאסית זה כשהפוליסה משמשת כבטוחה להלוואה, למשל משכנתה. אז הבנק נקבע כמוטב בלתי חוזר כדי להבטיח שאם יקרה משהו, הכסף יגיע קודם כל אליו לסגור את החוב. הגיוני. אגב, הסיכום מזכיר ככה בקטנה אפילו אפשרות תיאורטית למנות חיית מחמד כמוטב. זה בעיקר מראה שהעיקרון הוא הגדרת הזכאי, גם אם הביצוע יכול להיות מורכב. אוקיי, אז אם נסכם רגע, עברנו על הענפים המרכזיים, דיברנו על הרגולטור, רשות שוק ההון, והתפקיד שלה, וגם על הכלים שהיא נותנת לנו הצרכנים. נכון. ונגענו ממש בלב הפוליסה מי מקבל את הכסף, כלומר המוטבים, והבנו כמה זה קריטי, במיוחד הנקודה הזו שזה גובר על צוואה. כן, זה באמת מרתיק לראות את הניסיון של הרגולציה מצד אחד לפקח על שוק מורכב, ומצד שני לתת כלים לציבור הרחב. האתגר תמיד זה אם אנחנו באמת משתמשים בכלים האלה. וזו בדיוק הנקודה שאני רוצה להשאיר איתה למחשבה בסוף. עם כל הכלים האלה שדיברנו עליהם, הר הכסף, הר הביטוח, המסלקה, מדדי השירות, המחשבונים, האם אנחנו באמת מנצלים אותם מעבר לבדיקה אחת כשצריך משהו דחוף או כי החוק מחייב באיזו נקודה? האם באמת קורה פה שימוש יזום, קבוע, כדי באמת לייעל ולשפר את התיק הביטוחי והפנסיוני שלנו לאורך זמן?